האירוע אירע בתערוכת הונג קונג ביוני 2010. נגנב יהלום בשווי 300 אלף דולר מארון תצוגה גבוה. שלושה נוכלים, הגברת משמאל עם התיק ביד, האדם המבוגר שנכנס עכשיו עם החליפה והעניבה עם המשקפיים, הוא הגנב שהוציא את היהלום מארון, והאדם השלישי שנכנס הרגע, ותפקידו היה לעמוד בין המוכרת מצד ימין לבין הארון, כך שהיא לא תצליח לראות את האירוע. שימו לב מה קורה. הגברת משמאל משיחה את דעתו של בעל הדוכן. הגנב יעשה עכשיו בדיקה האם הארון נעול או ניתן לפתוח. ראה, הארון פתוח. הדלת לא נעולה. שימו לב כיצד האדם השלישי עומד בין הארון לבין המוכרנית שלא נראית מצד ימין למטה. הוא מציע לה כיסא לשבת, אך שימו לב, היא לא תשב. היא תוציא אותו, היא לא תשב. שימו לב מה יקרה עכשיו. המסתיר מתבקש להסביר מה מעשה, והוא אומר שהוא ממתין ואף אחד לא מוציא אותו מהביתן. שימו לב לביצוע. הבחורה משמאל תרכין את ראשו של בעל הדוכן. שימו לב איך הוא מתכופף. ואז יבוצע הגניבה. שימו לב ליד שמאל של הגנב. הוא פותח את הדלת, מכניס את יד ימין, שולף את היהלום, מעביר אותו לבחורה שעומדת בחוץ, יצא אחריה, מיד יצא גם המסתיר, האיש השלישי, ומאוחר יותר, בעדינות ולאט, תצא הבחורה.